שלום יקירים, אפריל 2017. אני רוצה להסביר לכם על שמירת שבת, עקב כך שהדתיים הקצינו והגזימו, ואתם מבולבלים. ובכן, כוונתו של אלוהים לגבי שמירת שבת הייתה שבני האדם לא יעבדו 7 ימים בשבוע. מדובר בתרבות נחותה, סבלית ועבדותית, משום שעקב צרכינו הרבים אנחנו עבדים לכסף. ואלוהים רצה שלא נעבוד כמו חמורים, כל יום שגרת עבודה, ללא מנוחה מהעבודה אחת לכמה ימים, על מנת למלא את המצברים, לנוח, לנשום, ליהנות מהחיים. לא יותר מזה. וברור שמותר לעשות הכל בשבת, לנסוע, לבלות, כי השבת נועדה לבני האדם, ולא בני האדם נועדו להיות עבדים לשבת. אבל הדתיים הקצינו והגזימו עם איסורים שונים, שמתייחסים עוד לתקופה מודרנית, שכל קשר בינה לבין תקופת התנ"ך מקרי בהחלט. לא לנסוע בשבת. האם נסיעה זו עבודה? לא ולא. בפרט אם זאת נסיעה למטרת טיול, בילוי והנאה. מעלית של שבת זה מכלה אנרגיה ומשאבים של כדור הארץ לשווא. לעלות במדרגות זה יותר עבודה מלחיצה על מתג של מעלית. הפעלת מכשירי חשמל נועדה להקל על חיינו בכלל ובשבת בפרט, ואין בהפעלתם כל עבודה. מדוע ליהנות ממכשירי החשמל כל השבוע ובשבת לא? מגוחך. בתקופת התנ"ך לא היה חשמל. לא תבערו אש בכל מושבתכם, רק בהקשר לעבודה, מאחר שהבערת האש לרוב הייתה מקדימה ומאפשרת את העבודה. שהרי כוונת אלוהים לא הייתה, תאכלו אוכל קר ותקפאו מקור דווקא בשבת, אלא רק אל תעבדו 7 ימים בשבוע, נקודה. ומדוע ההקצנה הזאת? כי הם מפחדים. לא סתם שמם של הדתיים הקיצוניים הוא חרדים. חרדים מאלוהים? אבל אלוהים הוא רחום וחנון, ואינו חפץ שיפחדו ממנו, והוא אף רואה את כל הפחד הזה בחומרה רבה. כי אנרגיית הפחד מזינה ישויות שליליות, בעוד אנרגיית האהבה מזינה את המלאכים ואלוהים. לפיכך, לחיות בפחד שהכל אסור ואסור, הרי שאינכם פועלים בניגוד לרצון אלוהים. אלוהים רוצה שנחיה בחופש, בענווה, בכנות, ושנהיה יותר טובים וחכמים, שניטיב את דרכנו ונחכים עם השנים, כך נתקרב אליו. ואל תשכחו שאלוהים הוא רחום וחנון, וזה בהקשר לכל הארגונים האכזריים כמו דאעש ודומיו, שטוענים בייצוג וקרבה לאלוהים, אבל אכזריות ומעשים אכזריים פירושם להיות רחוק ולהתרחק מאוד מאלוהים. ואלוהים, שהכל בא ממנו, כל התרבויות, ואנחנו תרבות נחותה יחסית, כי אנחנו חוצן חיה. אנחנו עם מנגנון של חיה, אבל חוצן עם כל ההמצאות והטכנולוגיות הנפלאות. אלוהים לא כל כך נמצא פה, עם כל אחד והבעיות, השטויות שלו. ישנם מדריכים, מלאכים שומרים וכל מיני, והם איתנו, אבל אלוהים עסוק בבריאה. הדתיים אומרים שהגאולה תקרה אם לשמור שבת. קשקוש. אין שום קשר. כי לא רק שהם לא הבינו את שמירת השבת, הרי שמי שיעבור את הגאולה הם המפותחים רוחנית שיפתחו להבנות. ולכן כתבתי ספר במשך 6.5 שנים, המחשבה מסובבת את העולם, שפותח פתח להבנות רוחניות לקראת הגאולה, שיצא לאור בהוצאת גל בסוף 2004. תינוקות וצעירים מדי, גם אם הם מפותחים רוחנית, לא יכלו לעבור את הגאולה, כי איך ייפתחו? זה קורה בגיל יותר מבוגר. לפיכך, נשמות הבאות להיוולד אומרות, בשביל מה להיוולד לתרבות שאוטוטו עוברת גאולה, ואנחנו רק נמות ולא נעבור? לכן הילדים של היום הם שונים. הם ילדי האינדיגו, הקשת והקריסטל, כי הם לא בהכרח מפותחים רוחנית, אבל הם כבר פתוחים לגאולה. ולכן יש בדור של היום הרבה עם הפרעות קשב וריכוז, צרכים מיוחדים ואוטיסטים, כי הם כבר מתאימים לממד 5, שבו יש חוקים פיזיקליים שונים, והוא נפתח בשבילנו לאכלוס לקראת הגאולה.
אוטיסטים הם נשמות מפותחות רוחנית, אבל רעות, ואו שעשו מעשים רעים. והם חזרו בתשובה, במשמעות של התחרטו על הרוע, ומוכנים לעבור גלגול לא קל, שישפר אותם יותר במהירות, כי הרוע, לא הפיתוח, הוא זה שמכשיל אותם לקדושה. בניגוד לרוב, שדווקא הפיתוח הוא זה שמכשיל אותם. ומכיוון שנשמה מפותחת, יכולה לבוא לאמא מפותחת, ולא מפותחת לא, הרי שהם ייוולדו לאמאות גבוהות רוחנית. ולכן אל תחפשו סיבות פיזיות מגוחכות לסיבת לידת אוטיסטים, כי זה לחלוטין בחירה נשמתית. הם צחקו, זלזלו, התעללו והתנהגו לא יפה לאחרים. אז עכשיו הם יעברו את זה על בשרם, בגלגול שבו הם מוגבלים, אבל הם יותר מתאימים לממד 5, הם יותר רב-ממדיים. הגאולה היא שדרוג של הקיום שלנו, שיש סכנה לכוכב, על מנת למנוע את השמדתו עקב זיהום הסביבה, צפיפות אוכלוסין, ואפרופו הדתיים, פרו ורבו מלאו את הארץ. עד מתי? זה היה מתאים לתקופת התנ"ך, לא עכשיו, ולמעשה עוד קודם לכן, שכדור הארץ כבר קורע תחת הנטל של התפוצצות אוכלוסין. אז יש מצב להשמיד את התרבות המזיקה, ולהציל לפחות את הכוכב. יותר טוב יהיה לשדרג את הקיום שלנו, קרי הגאולה. נהיה עם יותר סילי DNA פעילים, נהיה יותר חוצנים מחיות. אלו שלא יכלו לעבור את הגאולה, ימותו פה בממד 3, או יעברו לכוכב אחר בקיום קרוב יותר לחיה. ישנם 7 ממדים פיזיים על כל כוכב. עכשיו אנחנו בני האדם מאכלסים את ממד 3, וזה תופס מקום. בגאולה נעבור לממד 5, שיש לו חוקים פיזיקליים יותר גבוהים. ולכן יהיה פה הרס עם כל רעידות האדמה, כי צריך לפנות את המקום. כלומר, את ממד 3 לכניסה ואכלוס בממד 5. אז קדימה בני האדם, אינכם מוזמנים להיפתח ולהתעורר בעזרת חומר רוחני של העידן החדש. מספיק ומיותר לנבור בישן, בתנ"ך, הואיל וכדור הארץ הגיע לכזאת רמת תדר גבוהה, אותה הנביאים לא ניבאו, ולכן כל הנבואות אינם תקפות, וכדור הארץ הוא כמו דף חלק. אינכם מחויבים להיחשף לחומר רוחני בכלל, ולספר שלי בפרט עבור ביאת המשיח והגאולה. בהצלחה. שלכם באהבה, רמה בר מרמת השרון. להתראות.